Павлович, не видно, они все одинаковые бегут, и быстро бегут. למצוף הצפוני Очень тяжело поймать. ואז דרומה על הצלע המרוחקת למצוף הדרומי, ומשם ישר לקו הזינוק חזרה ליציאה. שימו לב שיש סחף דרומי, ובזינוקים הקודמים אנשים נכנסו למים ויצאו דרומה לשטח, אז תכוונו כבר מעכשיו. אני מציע לכם לשים בעין את תחנת ההצלה, וכך תגיעו חזרה למקום הנכון בחוף. באופניים יש לכם שתי הקפות. בקטע הסיבוב, בסיום ההקפה הראשונה יש לכם קנייה חדה, אז תשימו לב, ולאחר מכן תניחו לי את המכשיר. רום. ובאופניים, תעלו מהשוליים הגבוהים במדרכות. יש לכם בהקפה, בסיום ההקפה הראשונה, סיבוב יחסית אחד, עשו אותו בזהירות, אבל מעלה, לא לשכוח, זה תחרות. בקטע הריצה, 4 הקפות, סך הכל 5 קילומטרים, יש לכם תחנת שתייה אחת עם סיום כל הקפה, וגם כמובן מים בסיום. אנחנו ערוכים לתחילת המקצה הזה. אני מחכה לאישור מהבקר הטכני. איפה מייקי? זאת שאלה טובה. ילדים, עזרו לנו למצוא את מייקי.